בוא נשמור על היכולת שזה נעלה קצת ל-15 ואז נהיה רגועים. סליחה, 8 פעמים. לא נורא, רואי, לא נורא, הכל טוב, הכל טוב. לך. אתה צריך להוציא, מה אתה זורק? כל הכבוד. הלאה. אתה מסתיר למצלמה. זה רחוק נורא. תפסיק עם השטויות, תפסיק עם ההצגות, יא. אתה יודע מה רוצה לתת לו? על הפרצוף שהוא עושה, כאילו אני הייתי אמור לפלוע.
עוד אחד, עוד אחד. יש פאולים לתת. יש פאולים לתת, אדום. תירגע. ראית? ראית? הלטינו! זה לא, תגיד, זה לא על זה. זה על זה. הלטינו! אבל אסור להוציא אותו עכשיו, לא אסור אותו. הוא תחזיר אותו תוך חצי דקה. תחזיק את הכדור!
פאול אחד, קואוצ', יש להם... פאול אחד רק, פאול אחד. יש רק פאול אחד. או שאלה תהיה קואוצ'. מי מזכיר לו דברים? כן. אין לו עוזר מענה. זה הורג אותנו. סגירו לאימא! יסיקה לצעקו את הכדור! זה ניצחון חשוב. למה? הם פודות טובה? לא, זה בגלל ה-19. ה-19 הזה... לא. זה גם כשהמשחק קודם. זה עוזר. ככה מלצחים. רגע, מה קורה? מה אתה עשו ככה בטק ולבשתו בלי טקסטים? מה אני אומר? פאול אחד. צבע, רואי צבע. הנה אליוב. צבע, יאללה, תחטוף כדור כבר. קח את זה, הנה הדנק. עד הסוף.